שם הריקוד, אנל בנדורה חמרה, אני עגבניה אדומה. ריקוד לגיל הרך בשפה הערבית, ריקוד שורות, מאוד פשוט. חלק ראשון, לפנים, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, יד, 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 יד. אותו דבר לאחור, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. זה החלק הראשון. עושים אותו ברצף, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש ושש ושבע ושמונה לאחור, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. חלק שני, רגל ימין, פתח וסגור, ולשמאל, סגור, עכשיו עם רגל ימין, לפנים לאחור, לפנים ולסגור. אנחנו פה נוגעים רק עם האצבעות וקצת משחקים עם הגוף. מבחינת הספירה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. ונשאר לנו עוד ארבע ספירות, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ומכאן נתחיל מההתחלה. אז אני אראה את כל החלק השני. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, מתחברים להתחלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. בואו נרקוד עם המוזיקה.